ישר ללב. כעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שיש להם תשוקה ענקית למקצוע שלהם, כאשר רק הם מבינים אותה, ונדמה שאף אחד לא מסביב. אורן נהרי, עורך חדשות החוץ ברשות השידור, על הסקרנות למקצוע, התשוקה לשידור, וגם איך הוא מייצר כל כך הרבה שנים שקט תעסוקתי בערוץ אחד. וכמובן משפט אחד על החתול פיקסל. אורי מנוס, קצין תותחנים ראשי לשעבר, שהחליט לעבור לחינוך, אך לא סתם לחינוך, לחינוך של עבריינים צעירים במוסד קשה במיוחד. כמה מהם הוא הפך לדמות מצילת חיים. אלי גורנשטיין, השחקן, הבמאי, היוצר, שמדבר על התשוקה לשירה ולאופרה, גם כשאימא, השחקנית, לא תמיד הבינה. שלום לכם. אורן נהרי, נשוי לוורד, אב לטל ולעידו ולפיקסל, שעליו נדבר עוד שנייה. עורך חדשות החוץ בערוץ הראשון, מגיש השעה הבינלאומית, עורך וכותב ספרי רפרנס, האיש המכובד הזה שאתם רואים עם החליפה שמביא לכם את החדשות מתאילנד ואוקראינה והבית הלבן ומה לא. אבל היום, בפינה הזאת, בשיחה הזאת, נדבר על דברים אחרים לגמרי, על חתולים ועל משחקי קלפים ורגעים מרגשים בחיים. בזמן הלימודים באוניברסיטה חיפשתי עבודה כסטודנט, ובדיוק התפנתה עבודה כמאבטח. כל המאבטחים בטלוויזיה, סטודנטים מאז ועד עצם היום הזה, התפנתה משרה, אבי גוט, בדיוק עבר התחיל לעבוד כעוזרו של אמירם ניר המנוח, התפנתה משרה, ביקשתי והתקבלתי. ואחר כך ירין כימור, מדריכי בצופים, אומר לי לקראת סוף הלימודים, תגיד מה חשבת לעשות כשתסיים את הלימודים? אמרתי לו, אני יודע, תשמע, יש, אולי אני אמשיך קריירה אקדמית, אולי הציעו לי הצעה לבוא להיבחן בבניין הדר דפנה, אתה יודע, כל הדברים האלה, אני לא יודע בדיוק, לך דע מה יקרה. הוא אומר לי, תשמע, אני עוזב את מחלקת הספורט, אנחנו מתחילים איזושהי תוכנית, זה לא יחזיק. תוכנית על צרכנות עם רפי גינת, זה לא יחזיק, זה עניין של שנה עד שהעסק הזה יקרוס, אבל בשנה הזאת, מה דעתך, אולי תנסה כוחך בטלוויזיה, אולי זה יקרה. אז נכנסתי גם כן ובלי אגורה מזכורת, אפילו לא פרילנס, אתה יודע כמה שנים, ואז יאיר שטרן, מנהל מחלקת החדשות, בא אליי ואומר לי, תשמע, יש לי את שני האנשים המעופפים האלה, את ויצטום ואת הלפרין בדסק חוץ, אני צריך מישהו, גם שאני יכול גם טיפה לדבר איתו, מישהו שיהיה גם קצת יותר מפיק, מישהו קצת יותר פרקטי, זה הדבר המגוחך, שבעניין, מה דעתך לעבור, ואני לא חשבתי פעמיים, ומאז ועד היום, אני מצאתי את מקומי במובן הזה, שזה הדבר שאני אוהב. והציעו הצעות לעבור לתחומים אחרים, ואולי תגוון, וזה התחום שאני נהנה ממנו. והתחום עצמו פורח ומשתנה. כשהגעתי לכאן זה היה, חדשות חוץ היו הפיכות ורעידות אדמה. אז ההפיכות גם, בעצם הימים האלה אני גם אלך לדבר עליהן, על אוקראינה ותאילנד ומה לא. אבל התחום הוא כולל כל כך הרבה דברים, ואתה כל כך מתחדש וכל כך משנה בו, שזה הדבר שאני אוהב. הייתי אומר לא בהכרח שידור אחד, אלא חודש אחד. והחודש הזה הוא אפריל 1994, שבו באותה יבשת, במרחק של 1,000 קילומטר, אני רואה את הטוב ואת הנורא של האדם. אני מסקר את הבחירות הדמוקרטיות הראשונות לנשיאות דרום אפריקה, נלסון מנדלה נבחר, שורה של שידורים מדהימים וכתבות מדהימות, וזה אנרגיות מטורפות, שאתה קם בבוקר ונוסע 200 קילומטר מיוהנסבורג לוונטרסדורפ, העיירה של המיעוט הלבן, הנאו-נאצי האמיתי, ה-AVB, שעושים פיגועים בניסיון למנוע את זה, והם לא יודעים שאני יהודי, אם היו יהודים אני לא יוצא מהעיר הזאת בחיים, ואני מראיין אותם, את מנהיגי הנאצים שאומרים, הלבנים, הגזענים, אז
אנחנו נהרוג את הקושון הזה, סליחה על הביטוי, ביטוי שלהם, אנחנו, זה לא יקרה לעולם, וכמובן אותו נער מעלית במלון שלי, שאני מלווה אותו מהבית שלו בסואטו, כשהוא הולך להצביע בגיל 45 בפעם הראשונה, הוא והאימא שלו והילדים שלו, והם הולכים בשערה והם מתלבשים לחתונה, והם לא יכולים, זה היה שבוע מטורף. בהפרש של שבוע, הרצח ברואנדה, כשמיליון בני אדם נרצחים, ואנחנו לא יכולים שלא לחשוב על השואה, רק כי הם בני הטוצי ולא בני ההוטו. ואסור לחמול על אף תינוק, ורוצחים תינוקות, ואני סועד עם הנשיא החדש, קגאמה, שהפיל את השלטון הרצחני של ההודו, כשבחוץ מתתאים גופות, כשבחוץ עורמים גולגלות של תינוקות עם פצעי משטות, ואתה אומר, מה זה? כאילו, אתה נמצא, איך זה יכול להיות? כאילו, הזהו אדם, אותה שאלה. ועם כל זאת, האדם באמת מסוגל, הוא מסוגל למעשה רצחנות נפתעים. אני מסקר את זה על בסיס יומיומי. והוא מסוגל לדברים נפלאים. וכשאני מסקר, לצורך העניין, את שיגור טלסקופ החלל הבל, לא זכיתי לסייע לשדר את הנחיתה על הירח, מעשי אומנות נפלאים, קורא ספרי פילוסופיה. אתה אומר, יש בנו את היכולת. יש לנו את היכולת להגיע אל הביבים ולהגיע אל הכוכבים. באמת זה תלוי בנו. הדבר המקצועי, אחת לחודש, אני לוקח כמה דקות עם עצמי, בשקט, ואני עושה לעצמי איתחול. אני מנסה לשאול את עצמי, האם עדיין יש בי את זה? האם אני עדיין סקרן? האם עדיין, כי הרי כל עבודה, אבי היה איש מוסד. אני עיתונאי עורך חדשות חוץ, המקצוע הכי, מבחינתי הכי נפלא בעולם, וכל מקצוע, ואתה ואני יודעים זאת, כל מקצוע נכנס לרוטינה. אתה יושב פה מראיין אותי, וראיינת לפני מישהו, ותראיין אחריי מישהו, אז יש קודם כל את המקצועיות, שמעבירה אותנו גם את הימים היותר משעממים, הפחות טובים. ומצד שני, העצה שאני יכול לתת, אבל היא לא רלוונטית, כי כל אדם עם עצמו, תישאר סקרן, תישאר מעוניין, שזה עדיין ירתק אותך, שכשמודיעים לך מהמערכת לצורך העניין, שאתה בא לדבר מחר ביומן, ביום שישי, אני אבוא לדבר על יחסי פוטין עם המערב מצד אחד והמזרח מצד שני, וזה עדיין מסקרן אותי. והאיש הזה ממשיך לרתק אותי. ויש גם אחרים. אז זה בצד המקצועי, ואכן המקצוע שאני אוהב אותו מאוד, זה כי הוא משתנה. כי במקצוע הזה, פעם לפני 30 שנה הייתי אומר לך, אני, אורן הרי, בערוץ אחד הממלכתי, אני אעשה כתבה על סלבריטאים, על ברד פיט ואנג'לינה ג'ולי, והיום, ממקום מפויס יותר, אני אומר לך, תשמע, אם האנשים האלה מעניינים מיליארד או מיליארד וחצי איש, מי אני שאני אתנסה עליהם? אז כן, גם סלבריטאות וגם תופעת הרי פוטר וגם ביולוגיה מולקולרית הם הכל בתחומי, כי אין לנו כתבים לענייני מדע, שזה חרפה נפרדת, אבל לא נעסוק בה. הנושא השני זה רשות השידור, ופה זה אולי קצת החיפאי שבי, המורשת של הריאלי והצופים ושל קצת אבא שלי עם הצבא הבריטי, של אנחנו עושים את העבודה שלנו, אנחנו מקצוענים. המקצוענות אומרת בין השאר שמי שצופה בי, וזה יכולים להיות 20 אלף איש בתוכנית גלובוס, וזה יכולים להיות 200 אלף איש ביומן, וזה יכולים להיות 500 איש במקום אחר. אני, the show must go on. אני נותן לאנשים האלה את המיטב. אני ודודו ויצטום חברי ועוד כמה אנשים, אנחנו באים, זו העבודה שלנו. זה מה שמגדיר אותנו. זה מה שעושה אותנו בתחום המקצועי. אז מהבחינה הזאת, זה לא משנה לי ברגע זה, דוח לנדס, גלעד ארדן, המנכ״ל, היור, כל הדברים האחרים. אני בא לעשות את עבודתי. אני בא לתת את שידור השעה הבינלאומית ברשת ב'. קהל המאזינים שלי ששומע אותי באותו רגע לא מעניין אותם, בצדק. אם יש לי כאב ראש, אם רבתי עם מישהו, אם הבוס עצבן אותי, או כל דבר אחר. אני בא לתת להם את המיטב. איך זה נהיה ככה? ראשית, אני מעולם לא הייתי מעורב באופיס פוליטיקס, במובן הזה שאני אף פעם לא רציתי להיות מנהל. אני לא עניין אותי, לא הייתי מעוניין בדברים האלה, לא התחברתי לקליקות כאלה ואחרות, ושוב, במהלך החיים, סביר להניח שגם שילמתי על זה מחירים. אני נורא רציתי, להיות שליח רשות השידור לוושינגטון.
כתבינו בוושינגטון. זה ג'וב. זה אמרתי, זאת תהיה אחת מפסגות הקריירה שלי. אני אהיה בוושינגטון, אני אהיה בארוחות הערב של הבית הלבן, אני אראיין את הנשיא או את שר החוץ, אני אעשה כתבות על קהילות יהודיות בפלורידה ועד לוס אנג'לס, אני אביא כתבות עומק, כתבנו בוושינגטון. וחשבתי שאני לא בלתי מתאים לתפקיד, ולא נבחרתי אליו. מבחינת זאת שבחרו אנשים אחרים, ושוב, יכול להיות שאם הייתי מקושר יותר, פוליטיקאי יותר, בין אם ברשות השידור ובין אם בחוץ עלה, הייתי מקבל את התפקיד, לא נורא. אז אני אמות בלי שיהיה כתבנו בוושינגטון. זה בסדר. דבר אחד קטן שאף אחד לא יודע עליך. האדם יש לו יכולת להשתנות. כל החיים הייתי אדם של כלבים. אני גדלתי עם כלבים. ולקחתי לטיולים כלבים. והנה פגשתי את ורד אשתי, והפכתי לאביו המאמץ של פיקסל, החתול, דבר שהיה בלתי נתפס בעיניי. והיום, למרבה החרפה, אני מצלם תמונות של חתולים ומעלה אותם לקבוצות וואטסאפ. אין נורא מזה. כאילו, זה באמת, זה דבר שהוא... דברים אחרים, זה שאני מכור לספרי פנטזיה ומדע בדיוני, משחקי קלפים, פוקר פעם, היום לא, כי אם אני אכנס לפוקר אונליין אז אני לא אעשה שום דבר אחר בחיים, ברידג', אתה יודע, חטאים קטנים, לא משהו דרמטי. דבר אחד קטן שאף אחד לא יודע עליך. משהו אחד עליי שאף אחד לא יודע. אני מאוד ביישן. סך הכל, אני לא כל כך עושה אינטראקציות בקלות, למרות שמה שאני יודע הכי טוב לעשות זה להקשיב, אבל לא לקבל פוקוס באיזושהי שיחה. זאת אומרת, בשיחה אחד על אחד כן. אבל נגיד שישנם הרבה אנשים, אני בדרך כלל שותק. זאת אומרת, אלא אם כן, בדיוק ברור לי מה אני צריך להגיד. אתה יודע, יש את האנשים האלה שמדברים גם כשזה לא חשוב מה שהם אומרים. אז זה אני לא עושה, אני נוטה כאילו, אתה יודע, להיות בשקט. אני לא יודע אם זה משהו ש... מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? האמת... אני ילד במלחמת השחרור, בגיל 6-7, פתח תקווה. קו אחד עם הצבא העיראקי שמגיע לראש העין, לראש העין של היום, רס אל עין בערבית, פגזים נופלים, ופתאום התקפת אווירונים על תל אביב או על פתח תקווה, ומטוס צולל, מטוס, לא מטוס סילון של היום, צולל, מטיל פצצות, ואני רואה את הראש של הטייס המצרי עם התרבוש שלו, והזיכרון הזה מחזיר אותי כל פעם שאני שומע רע של מטוס שעובר ביעף בצורה כזאת או אחרת, לא מטוס סילון כי זה רעש אחר, וזה נותן לי פלש ומחזיר אותי לאותה תקופה של מלחמת העצמאות. ותמיד אומרים שמלחמת יום כיפור הייתה קשה ומלחמת ההתשה קשה, אני חושב, כילד שחוויתי את זה, של מלחמת העצמאות, שלא הבנתי הרבה, היה יותר קשה. ועם העיראקים האלה שירו על הבית שלי ב-48, נפגשתי שוב במלחמת המפרץ ב-91, באותה שכונה שנפל טיל על אותו, לא רחוק מהבית שבו התגוררתי, אבל הפעם זה היה טיל סקאד.